שריפת הענק בתחילת השבוע באזור התעשייה של רעננה הביאה לסופו של פאב הסוטרה, אחד ממקומות הבילוי הבולטים ויש לומר היחידים שיש לרעננה להציע. הבעלים והבליינים עדיין מתקשים להיפרד מהמקום שנשרף כליל. רחלי אלמוגי הייתה שם. אלו היו הימים הסוערים של פאב הסוטרה ברעננה. וזה מה שנשאר ממנו אחרי השריפה באזור התעשייה בעיר ביום ראשון האחרון. הכספת שלנו, יש עוד פנקסי צ'קים, לא יאומן. לא נשאר מהם כלום, הנה. היינו בתל אביב, בדרך חזרה ראינו את כל הלהבות. זהו, זה כבר מאוחר מדי, הכל נשרף. מה קורה שם? זה היה מדף תבלינים שלנו. זה היה פעם חלק מהצ'יפסר. יש עוד כמה פאבים באזור רעננה, אבל הסוטרה היה מוסד, מעין בית לבליינים צעירים בשרון ב-12 השנים האחרונות. זה הבית, עובר שנייה בסוטרה, זה כמו לעבור אצל אמא. זה לא היה איזה מקום טרנדי, זה היה פשוט באמת מקום מפגש של הרבה הרבה אנשים. נוצרו פה המון המון חברויות. עשרות זוגות שאני מכיר התחילו פה את הדרך המשותפת שלהם. מאז השריפה, שחר ואמנון עדיין לא התאוששו. שניהם מתקשים לדבר על המקום בלשון עבר. זה היה 3 השעות הכי אכזריות בחיים שלי. עמדתי שם, בחוץ, חיכו אותי השוטרים. ראיתי את כל העבודה של ה-12 שנים נשרפת לי מול העיניים. אז אולי דן הסוטרה במיקומו הנוכחי הגיע לקיצו. הנה, זה מה שקרה לבקבוקים פה. לפחות הזיכרונות תמיד יישארו. מנסים כמו אוף חול, לצאת לקום מהאפר.